אז גם יצירה, אתה אומר, אתה מסתכל עליה כיצור חי שרוצה... לגמרי, להתנש. כי זה חי. ואתה מבין שזה חי, זה כל פעם חוזר, זה כל פעם אנשים חוזרים לזה, ואנשים כל הזמן מגיבים ואומרים לך, השיר הזה שלך, הדהד בי איזה, אתה יודע, לצד דברים כמו, שלא נדע, הבת שלי נהרגה מהדבר הזה וזה, ואם רק תדברי, זה השיר הכי אהבה, אולי תבוא. אתה מוצא את הדבר חי ומתקיים כל הזמן אצל אחרים, ואתה מבין שיצרת פה דבר שהוא מעין דבר חי, מעין, באמת. איך שיר נולד כמו תינוק. ממש, ממש. והוא גם חי אחר כך כמו... ממש. האורח שלי היום הוא גיא מזיג. גיא עשה כל כך הרבה דברים בתעשיית המוזיקה בישראל, שאני לא ממש יודע מאיפה להתחיל, אבל בואו ננסה. הוא עבד עם מוזיקאים כמו דני סנדרסון, ריטה, רמי קליינשטיין, שלמה גרוניך, אריאל זילבר ועוד. הוא ליווה יחד עם אחיו, אייל מזיג, את שירי מימון באירוויזיון. הוא עבד עם שחקנים מתעשיית הבידור, כמו שלישיית מהקשור וגורי אלפי, וכל זה לא מתחיל בכלל לתאר את ההצלחה שלו, כיוצר כי ואומן עצמאי במוזיקה ישראלית. האחים, אייל וגיא מזיג, הצטרפו ב-1999 ללהקת הדורבנים, והשתתפו בהפיכתה לסנסציה לאומית. ב- ובו הסינגל יצאנו לרקוד. אלבום אחר בתוך שנתיים מיום יציאתו, מעל 20 אלף עותקים, וזכה בתואר אלבום זהב. והיום, כ-20 שנה אחרי, בעיני השירים מהאלבום נחשבים לחלוטין לקלאסיקות על-זמניות. הדורבנים התפרקו לצערי, ולצערת כל שאר מעריציהם אי שם ב-2009. אבל היום, 14 שנים לאחר מכן, הם מתאחדים, במופע שהתקיים בפברואר הקרוב באנגר 11 וזה מאוד מרגש. ההצלחה שלה זכה גיא, <laughs> תחת הדרבנים, קיבלה צל בשנים האחרונות, כאשר ההצלחה שלו כאומן סולו הגיעה לגבהים חסרי תקדים חדשים. גיא הוציא שני אלבומים מדהימים, שהם לגמרי מה שנקרא אינסטנט קלאסיקס, עם שירים מדהימים, הפקות ענק ופזמונים קליטים ונצחיים. כיום, עמוד הספוטיפיי שלו מוצף בעשרות מיליוני האזנות לשירים, ושיריו מככבים ברשימת כל המצעדים האפשריים. וזה הדבר שהכי מעיד בעיניי לכישרון של גיא. היכולת שלו להישאר בטופ כבר למשך שני עשורים אין קאונטינג. אין לי מושג איך הוא עושה את זה, וזה בדיוק מה שאני מקווה לברר היום. גיא, ברוך הבא. וואו, תקשיב, אחרי פתיחה כזו, אני לא יודע מה נותר, חוץ מבעצם לדרדר את עצמי לסמים, <laughs> כדי לקום משם שוב, וכאילו, אתה יודע, שיהיה סיפור לחדש, לחדשות 12. <laughs> כן. <laughs> סתם <laughs> לא. אבל וואו, תודה רבה, זה... כבוד גדול, כיף גדול. כבוד גדול, גדול לי, <laughs> באמת. Um, וטוב, אני רוצה ממש להתחיל מזה, אם אפשר. <laughs> הדבר ראשון, אני <laughs> לא יודע אם אתה מסכים איתי על מה שאמרתי, שאמרתי אינסטנט קלאסיקס על השירים שלך. קודם <laughs> כל, <איזה>, באמת זה <laughs> אושר גדול. אני באמת מנסה, כאילו, בתהליך היצירה, אני, אני, אני יודע שאני לא עכשיו, אתה יודע, מהחבר'ה האלה שממלאים מיד את מנורה, ש ש ש כזה חצי שנה אחרי שהם יוצאים. אני לא, אני כאילו מאוד מאוד... הטעם שלי הוא קצת יותר אקלקטי, וכאילו, ואני קצת יותר משתדל להכניס, אני כאילו משתדל להכניס לפופ קצת דברים שהם לא obvious, אתה יודע, אני באמת מנסה לעשות את זה, ודברים שאין פה, ואני שמח, כאילו, אני ממש ממש שמח שזה קורה, ואני באמת מנסה, כאילו, שזה יהיה מכל מיני, בכל מיני רבדים אסתטיים, שזה יהיה כאילו משהו שהוא... worthy, כאילו, אתה יודע שכאילו, לא סתם עבדתי על זה, ושזה יהיה ממש כאילו זה, אז אני שמח ש... כן. שזה קורה, ושאתה מעיד על כך, וזה, אתה יודע. ממש. עושר גדול. תשמע, אם רק תדברי, לצורך העניין, זה שיר שכאילו, מהשמיעה הראשונה שלי, אני, היה לי ברור שהוא כאילו מומנט. אתה מבין, כאילו, כיף. מומנט במוזיקה הישראלית. כיף, כן, אני... השיר הזה באמת, זה מדהים, הסיפור. השיר הזה זה דבר מדהים. אני. כאילו השיר הראשון שכתבתי, והשארתי. זאת אומרת, לא זרקתי אותו לפח. Uh, היו לי כל מיני ניסיונות. בדיעבד מסתבר שסכלתניים יותר. אני כאילו, השכל עבד יותר, כלומר, הייתי, הייתי מאוד, uh, מאוד מאוד בפוקוס כזה על עניינים, שיכולים כאילו לקלוט כמה שיותר uh, הרמוניות וזה, וללמוד ולנגן יותר מהר וזה בזמנו. Mm -hmm. ופשוט פרידה מאוד מאוד כואבת מהאהבה הראשונה, זה אהבה גיל 17, 18, 16, מ-16 עד 18. עד, עד כאילו לקראת 18, וזה היה כל כך, הייתי כל כך שבור שישבתי בחדר יומיים, לא יצאתי לא כמעט מהחדר, וביום השני ככה, כזה בלי, בצהריים איכשהו, השיר הזה נולד, הכל חשוך כזה, הכל חשוך, הש, השיר נולד, ואני אומר, מה הרגע קרה? השיר נולד כאילו ב ככה, עכשיו, ואתה מבין, השירים הקודמים היו מאוד מאוד... קשים לזה, כי כל דבר לא, אני אסדר את ה... הייתי כזה נורא... היית משוחרר, אתה אומר. פתאום אתה משוחרר, ואני אומר, איך זה קורה? אני רוצה, אני רוצה להיות בסטייט הזה כל החיים. כן. כמובן שזה לא כזה פיקניק, אבל... מעניין, אבל אתה ככה. אומר ש, שדווקא שזה היה שיר שנכתב ככה, זה מה ששם אותו בכזה מקום גבוה? כן. כי הוא, הוא הצלחה מאוד גדולה. הוא, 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 הוא כאילו אפילו בקושי יצא סינגל. Mm. והוא כאילו, אנשים מגיבים עליו הכי מדהים בעולם. לא ציפית לזה? אני גם אוהב אותו מאוד, זה גם אמר, זה השיר הראשון שאמרתי, וואו, אם דבר כזה יכול לצאת ממני, אז כאילו אני פשוט אמשיך. Mm -hmm. <אבל, אבל אמרתי לעצמי, אולי רק אני אוהב את זה, אתה יודע, אתה לא יכול לדעת, אתה, אתה, אתה רק יכול לקוות. אתה עושה הכי טוב, אתה עושה, אתה אומר, זה נשמע לי, בכלים שלי זה נשמע לי ממש ממש טוב. אתה רק יכול לקוות ולהתפלל שכולם יאהבו, אז אתה יודע, זה סופר משמח שזה קורה, כאילו, כן, ככה. אז, אז אתה אומר, אין, אין איזה נוסחה לאיך עושים דבר כזה. אני לא רוצה לבאס את העולם, <laughs> אבל יש <laughs> נוסחה, okay. כן? אני לא יודע, זאת אומרת, צריך להיות AI סופר מתקדם. סופ, אני מדבר איתך כזה 500 <laughs> <חלווה laughs> <שמות laughs> שנה. כן. Okay. לא, סתם, אולי אני מגזים, לך כי זה אקספוננציאלי, אז זה <laughs> אולי <laughs> 80 שנה, אבל יש משהו, יש משהו בללמוד הרבה, כאילו לדעת הרבה ידע, ולהפוך אותו לאינהרנטי, כמו לשחות בים. אז כאילו, ואיך להסביר את זה? כאילו אתה לא... כשזה הופך לשפה באמת באמת שפה, ואתה לא חושב על מה שאתה אומר, זה כמו שאתה ואני מדברים עכשיו, אתה אומר מה שנראה לך שצריך לשאול, ואני אומר מה ש... אנחנו לא חושבים על הטקסט, איך אנחנו... אז אני, אני מאמין שכשאתה... רוכש כלים באיזושהי רזולוציה יותר, יותר עמוקה, אז אחר כך אתה יכול לדבר אותה החוצה יותר. אבל זה, ככה אני מאמין, ככה אני... זה, זה הדבר שאני רציתי ללמוד כשאני הוקסמתי ממוזיקה. אתה יודע, הייתי כל כך... הייתי במוקסמות של כמה שנים, כאילו בוואו, איך זה וזה, זה, מה זה עושה לי? ופשוט רציתי לדעת למה זה עושה לי. אז כאילו היום... אם אני רוצה לדבר על משהו, או שאיזה לך אני יוצא, אז כאילו, אני כל הזמן מתחבר למקום הזה של מה, אה, מה האסנס האמיתי, ואני באמת, אני רק יכול לקוות אמנם, אבל אני כזה מרגיש, לפחות עם עצמי, שעשיתי משהו ביושר, אתה יודע, כאילו, לא... כן. מה, אז איך הכרת את זה, את הנושא? אמרת שכאילו זה מונע, כאילו עניין אותך? אה, עניין אותי, פשוט הייתי... היה לי איזה חוש מאוד מוקדם לזה. כאילו, ממש מגיל ילדות, mm -hmm. ולא הבנתי אותו, ולא הבנתי שיש לי תחוש. יום אחד, uh, והייתי חצוצרן בתזמורת, mm -hmm. ולא שום, אתה יודע, שום, שום רמז, זה רק... הייתי מנגן לבד בחדר עם המורה, רק אני וחצוצרה והוא, וכזה מנגן יצירות, ולא מבין מה היצירה, כי זה כמו עכשיו שאנחנו מדברים, אין לזה ליווי, אין לזה רקע, אין לזה סיפור. ואז מגיע ל... לה... לרסיטל, וכזה זה לא מצליח לתפקד, כי הפסנתרנית מלווה אותי, ואתה יודע, זה גדולי המלחינים, זה כל מיני שוסטקוביץ' עד ל... לא יודע מה, בראמס, אני לא יודע. ואני לא מצליח לתפקד, כאילו, אני מקשיב אך ורק לה. אני לא איתי בכלל, ואני לא מצליח להגן. בקושי הייתי מצליח להגיע לרסיטל ולעבור אותו, עד שהייתי מתרגל, זה היה כולה הייתה בא יום לפני וביום... אז מהר מהר הבנתי, אחרי הרסיטל השני כבר, ובאמת הייתי כאילו, הייתי עם חצוצרן סופר מוצלח, כן? שלא תבין, הייתי כאילו וירטואוז ועושה דברים, ובנו עליי בכל מיני, בכל מיני תזמורות, הוא ילך לשם והוא יהיה זה. ואני אז, ואני מיד אחרי השני אמרתי, אוקיי, אני לא צריך להיות, אני צריך הרמוניה עכשיו. ולקחתי איזה גיטרה שמישהו שילם לה, אני לא יודע איזה... עד היום אני צריך לשאול את אבא שלי, אבא, מי היה הטיפוס הזה שאמר לך, אין לי כסף, קח גיטרה? אבל תודה רבה לו. אז הייתה גיטרה עם שלושה מיתרים בבית. אפילו לא ידעתי איך לכוון אותם. הייתי, הגעתי לבית ספר, היה מישהו עם גיטרה, אתה יודע, כזה ניגנתי על שלושת המיתרים הזה, אמרתי, אוקיי, אלה המרווחים. היום אני חושב על זה, איך זכרתי את המרווחים עד שהגעתי הביתה, אתה מבין? כן. Yeah. מסתבר שאני כאילו ממש ממש... יש לי איזה כאילו, לא יודע, אני על זה פשוט, בקטע, זה חלק ממני כבר. אפשר להגיד זורם בדם, גם כן, משפחה לא וזה. כן, לא יודע, אני... אני לא יודע איך זה בא הידע, כאילו אולי מאיזה גלגול, לא יודע, אין לי מושג. והגעתי הביתה וכיוונתי, <אח> היו לי רק שלושה מטרים, אז כיוונתי אותם, וכזה מיד, אני אומר לך, באותו, בחמש דקות האלה, מצאתי את כל האקורדים על כל הגשר של הגיטרה, כל אחד איך הוא מתבטא פה, איך הוא מתבטא פה. בלי שאף אחד לימד אותי מהי הרמוניה וזה, אז כאילו, ישר אמרתי, וואו, איזה כיף. לא הבנתי עדיין שאני ממש ממש כאילו, יש לי חוש לזה, עד שנפגשתי ב... זאת אומרת, בכיתה ט' כבר... אני קולט שי"ב ניקים יושבים מולי ולומדים ממני כל מיני שירים שאני מוציא, ואז אני אומר, אה, רק אני מבין, אני לא מבין כאילו את הסיפור, אתה יודע, כאילו, לא ממש הצלחתי להבין. אחרי איזה שנה כזה הצלחתי להבין שאני, אוקיי, אני... בקטע ההרמוני והזה, אני ממש ממש מבין, כנראה. כנראה שככה, שלא מבינים ככה. ו, וזה מה שמסתבר, כאילו, מסתבר שגם היה לי את זה, ולכן היה לי אולי את הפריב, הייתה לי את הפריבילגיה לחקור, אתה יודע, אם אני שומע עכשיו God Only Knows של הביץ' בויז, למה זה ממוטט אותי רגשית, וזה השיר הכי יפה בעולם, ואתה יודע, כאילו, למה? לגמרי, כלומר, אתה מפרק הכל. הרמונית מאוד. כן, כל ואתה מפרק דברים, ואתה כאילו, אז כאילו, זה היה המסע שלי לתוך הדבר הזה. אז... וואי, אתה פתחת פה כל כך הרבה ערוצים, אני לא, לבחור, כן, כן, אני הלכת... שלה, לא יודע מה <laughs> לבחור. כן, כן, זה הסיפור שלנו, אז אנחנו לא נדע מה לבחור, אבל בשביל זה אתה פה, בשביל אתה, זה אתה, אני פה כן. אתה תבחר. אז אני, אני בוחר שהקטע של הטכניקה, ומה שאמרת גם, שאני, אתה, היית כמו מופיע כזה לחברים, מוזיקאים, וכולם היו נגנבים וכאלה. תשמע, אני חושב ששוב הדיסקו כאן. זה אולי אחד השירים שאני הכי הרבה פעמים שמעתי, בכזה מגמת מוזיקה. וואי, זה כיף. אתה מבין מה אני מתכוון? בכאלה, לא יודע, אפילו להקות צבאיות. זה ממש כאילו רווח. מוזיקאים אוהבים את הדיסקו הזה שאתה עושה, שהוא נורא מתוחכם, אז... כן, הוא כאילו מת, מתחפש. אני אוהב את מה שסטיבי וונדר עושה, שהוא מאוד מאוד... כל הזמן אני אומר את זה, שהוא מאוד מאוד מתחפש ל... ברור, אימא, <אף> תעשי ספונג'ה ותשאירי את השיר. כן. אבל כשאתה מנסה כזה להבין מה קורה, אתה אומר, וואו, מה הבאת פה? עולמות? כאילו, איך אתה מוציא את זה? אז אני מאוד מאוד, בא, אני מאוד אוהב את ה... לא להכביד, אבל כן, להיות, אתה יכול להיות אדם עמוק, אני אומר, כל אחד מאיתנו יש בו מלא עומקים, הוא לא חייב להיות כבד, אתה יודע, זה, ואני, זה כאילו מין... שוב, יש גם שירים כבדים, אני לא אומר שלא, אבל <coughs> כאילו במובן הזה... השחורים, כאילו, האפרו-אמריקאנס, mm -hmm. כאילו, הם עשו את זה הכי טוב. גם, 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 גם מפלאקוטי עד לג'יימס בראון וסטיבי, שיכלו לדבר על דברים סופר, סופר, סופר כבדים, אפליה, אתה יודע, דברים נוראים, הפרדה גזעית, ו, ואיפה הקולצ'ר שלהם נמצא, איך הם נמצאים בתוך כל המארג הזה. ותוך כדי אתה יכול לרקוד, אתה יכול לרקוד, זה לא אומר שהריקוד, אתה מבין, הקישור להזיז את הגוף ושמחה, הוא משהו אולי של העולם הלבן יותר. אני דווקא נזרק עכשיו כשאתה אומר את זה לשאר לחתונות ומוזיקה מזרחית. בדיוק, אז אני... ואז אולי זה קצת... בדיוק. זה שילוב עולמות כזה. בדיוק, אז אני לא, אז אני אומר שאפשר גם להעביר מסרים, כאילו, סופר... כאילו, אני הולך להוציא אלבום, אני עובד עכשיו על שני אלבומים. וואו. אחד, זה רק שיתופי פעולה, כאילו, זה רק זרקתי את עצמי ואמרתי, אוקיי, כל מי שמציע לי שיתוף פעולה מאלה שאני אומר להם כן, אז אני פשוט אעשה זה, ואני אראה מה יוצא, כי יוצאים, יש שם מאירוח אצל היזי בשיר היפ-הופ עד ליצירת פרוג קלאסית. כאילו, שאני עושה... מה? סליחה? אה? כן, אה, יצירת לא. פרוג קלאסית. לא, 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 לא תתעכב על זה שנייה, בבקשה. מה, תסביר לי מה זה אומר יצירה פרוג קלאסית? יצירה ממש, כאילו, אני הבחנתי איזה משהו על הגיטרה, נתתי אותו לליאור רוזריה, שמנגן איתי בס שהוא מוזיקאי מדהים. כן. ובסיסט מדהים. אז יום אחד באיזו הופעה בירושלים, אני מראה לו את זה, ואני אומר לו, תשמע, יש לי את הקטע הזה, ואני עושה לו איזה מהלך הרמוני, והוא אומר, וואו, זה יפה וזה, ואני אומר לו, תשמע, אני כזה עובד על דברים אחרים. זה, אתה יודע, אמרתי לו, אולי תיקח, תפסל משהו. עשה דברים מדהימים, ממש, מה, עד שהגענו למצב. פרוג, פרוג לאיזה כיוון? פרוג לכיוון... איזה ז'אנר? אה, <שיג> איך להסביר את הז'אנר הזה? זה ממש קלאסי, זה ממש עם תזמורת, <שיג> וגיטרות, וכל מיני... <שיג> כל מיני כאלה, מין סינמטיק כזה. וואו. <שיג> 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 פרוג, ו... לא יודע איך זה יצא, אבל זה יצא, ועכשיו אני לוקח את מה שהוא עשה, ו... עושה לו תזמור לפילהרמונית שאני מופיע איתם עוד באיזה חמש וזה, אתה יודע, זה העושר הכי גדול. אמרת, כאילו, אתה שבע קצת מעצמך, ואתה כאילו אומר, אוקיי, בוא ניתן למלא אנשים להפרות את הדבר הזה, לערבב כמו חומר כימי, איך הוא מגיב עם זה ואיך הוא מגיב עם זה. אבל בעצם הנקודה שלי הייתה שבגלל שאני עושה עכשיו שני אלבומים, אז האלבום הזה הוא כזה, והוא יותר... והאלבום הרביעי, יש בו גם שירים שכזה מדברים על כל מיני תופעות חברתיות ודברים קשים, אבל אתה לגמרי יכול לרקוד, אתה מבין? אתה יכול לרקוד, אבל זה לא אומר שזה לא נושא איתו מסר, זה לא אומר שהכול הפי, happy, happy, אתה יודע, אז כאילו, נורא נורא ניסיתי כאילו להביא את זה לפה, את הדבר הזה. כן, אבל ש... אתה אומר שזה ממש ממוזיקה שחורה, אה, כאילו דיסקו ממש זה? שם, היית מקשיב לא, להם? הדיסקו הוא משהו מאוד מאוד לא משמעותי ב, אה בחיים שלי, זאת אומרת, זה... בדורבנים, תקופת הדורבנים, <תקופ> אז באמת הייתה חזרה של הדיסקו, לא, מעטים יודעים, אלה שיותר בחתכי גיל שלי, התמרז, מועדון שעושה 70's, שאתה הולך ורוקד רק 70's, רק דיסקו מה 70's ופאנק. ואני יותר כאילו התמקדתי בפאנק, כאילו באלבום, באלבומים שלי זה יותר פאנק, זה יותר שחור, דיסקו זה כאילו נחשב יותר לבן, אבל כן עשינו, עשינו, את, עשינו את, שוב את דיסקו כאן. עם המילים, שוב הדיסקו כאן, כדי להסביר שזה זה, אבל השאר קצת יותר euh, פאנג, גרוב. יש דיסקויות אך, כמובן, אבל... זה דאבון נורא קונספטואלי, ואז בפנים הוא נורא בולט. כן, כן, okay. הוא ממש, הוא ממש וגם, ולא סתם הוא נקרא שוב הדיסקו כאן, ש... שזיגו כתב את הטקסט הזה, כי זה נורא מדבר כאילו על תקופה שהדיסקו פתאום חזר. Okay. הוא תמיד חוזר כל פעם כזה. אבל, אבל אני ממש כאילו נכנסתי לבלק קולצ'ר אחרי זה, כאילו, ו... גוספל וייב, כאילו. גם יש, יש גם גוספל, יש פתאום באלבום שיתוף אולי, יש איזה דואט שלי עם זמרת לא נחשוף, זמרת מצוינת, שהוא נורא, נורא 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 כזה סול, שחור, אתה יודע, כאילו אני נורא חוקר, אני נורא מנסה יופ, כל מיני דברים, ממש מעניין. כיף כזה. אני מת לשמוע איזה כבר. אה, איזה כיף. איזה איזה כיף לי שאתה רוצה. <laughs> מאוד מאוד רוצה. טוב, אני זורק אותנו לנושא קצת אחר. בטח, זרוק. אה, אבל אה, מאוד מאוד מעניין אותי לשמוע. אתה בתור חובב כדורגל. Mm. מי הוא הכדורגלן הכי טוב בכל הזמנים אה, בעיניך? רואה שעשית, שיעורים של בית. מסי, רונלדו או מישהו אחר, ולמה? קודם כל, אני שמח שאתה שואל את השאלה הזאת. הכדורגלן הכי טוב שאי פעם נגע בכדור הוא רונלדיניו. הקוסם האמיתי. עכשיו, יש לי הערכה גדולה מאוד לאדם כמו רונלדו, כמו מסי. באמת, רונלדו, אני היום אוהב אותו יותר מאי פעם. פעם כזה חשבתי שהוא קוקי וזה, אתה יודע, שחצן ומעצבן. היום אני אומר, איזה איש, איזה מוסר עבודה, איזה אלוף. באמת, אני, אני, אני מת עליו היום. היום אני יותר אוהב אותו מכל האנשים בפורטוגל. מסי, תמיד אהבתי אותו, הוא מבריק והכול. אבל כאומן, אני אומר, עכשיו, אני גם הייתי אומן לחימה שבע שנים, הייתי, עובד, הייתי לומד כאילו קונג פו, משהו כזה סיני, טיבט, ממש הדברים הכי טובים. אתה יודע, הגוף שלי היה בשיאו בזמנו. וכל מיני, אתה לומד כל מיני אלמנטים, ואני אומר לך, אני לא זוכר מישהו קוסם כמו רונלדין, אני לא זוכר כזה דבר. אתה מתכוון זה... בהקשר של... נניח איך הוא זז? raw talent. raw talent. לא היה כזה דבר, לא היה כישרון כזה, שנגע בכדור. אתה יודע, כל מסירה שהוא מקבל, עם הגב, עם הזה, אין, אין חוק, כשאתה רואה שאין חוקים, נגיד מסי, אתה פחות או יותר יודע מה הוא עושה, מסי, אגב, מפתיע מאוד, והוא באמת מסי גאון, מסי יוצר, אוקיי? אבל רולנדיני הוא, ב, לדעתי, בכמה לבלים מעל, הוא... הוא מכשף, כאילו, הכל, הכל נגיעה שלו כשהוא היה בכושר, זה היה לפני שהוא התחיל לשתות ולהגיד, נמאס לי שמכסחים אותי, אני ממש, אני אומר לך, אני עקבתי אחרי כל משחק שלו. אז הי, הייתה לו איזושהי תקופה שהוא התחיל לרדת, וגם כל מאמן היה אומר, הוא גם זכה בשחקן הכי טוב בעולם, כן? זה לא שאני הבאתי מישהו מהנפטלין. הוא זכה, אגב, בכל התארים בעולם. מגביע העולם עד לגביע אירופה. וגביע רק, ספרד. רק היה לו קריירה ממש קצרה. נכון, הוא לא נמאס לו, הוא לא רוצה את המסגרת הזו. כן. ואני יכול להבין. לא יכול כי להבין. כי זה אומן אמיתי, קוסם. כן. לא זוכר נגיעה שלו בכדור אותו דבר. אתה יודע, עם הרגל, עם הזה, הכל. אומן אמיתי. אני רואה פה אומן, אתה יודע, דיוויד באוי, אתה יודע, אף פעם השתדל לא לחזור על עצמו, זה אומן אמיתי. לעומת זאת, יש אומנים, לא חשוב שמות, One Trick Pony, אז אני אומר, יש לי כבוד לשניהם. אני יותר uh, מסתכל ככה על האלה שיוצרים כל פעם משהו חדש. אז זהו, אני לא סתם שואל את זה. כי רציתי לשאול בהקשר של כישרון, כי הרי uh, רונלדו הוא כביכול uh, שיא כזה התמדה ו... Uh, ו הדיסציפלינה, כן. דיסציפלינה, ממש. ממש הוא אחד הכי, מייקל ג'ורדן כזה, ברמה נכון, שלנו. כל נכון. היום באימון. גם ב-6 בבוקר, כן. לא, מייקל ג'ורדן כזה, אתה מכיר את הסיפורים? יש סיפורים בור. שעובד רק על הבייסיקס. <laughs> כן. אם מאמן אחד היה לוקח רק את הבייסיקס, ואז ב-6 בבוקר, כן? רק על הכי בייסיק, כזה שומר על זה. ואז זה, זה עושה כל מיני תרגילים עם עצמו, הוא לבד, שאף אחד לא יראה. ואז עושה עוד אימונים. הכי כאילו, זה, זה כאילו נשמע הכי סאחי. וזה היה מביא אותו במשחק לעשות... אז כאילו, זה רונלדו. שאלו אותו באיזה אחד מהטקסים שלהם. את ש... מי מהם? את רונלדו. 아. שאלו אותו מה לדעתך מביא שחקנים לטופ, משהו כזה. ואז הוא פשוט אומר... טאלנט um, without work is nothing. Okay. אז זהו, זה כאילו מבחינתי, כאילו זה רונלדו, הוא מסכם no, לי את זה. אני נדחה לגמרי, בגלל זה אני אומר, אני מת עליו, מעריץ אותו. לא, אני, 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 אני חושב את... שמסי יותר טוב, אני חושב שמסי הכי טוב עונה. לא. מסי יותר, יותר יצירתי, זה בטוח. רק אומר שמבחינתי, כאילו לראות, הייתי רוצה עולם שבו כל שחקן הוא כמו רונלדיניו, זה מה שהייתי רוצה אז לראות. אז זה לראות. מה שאני רוצה לשאול, מחוץ לכדורגל עכשיו, כישרון. החשיבות שלו בתוך הצלחה, או פשוט, אם אנחנו מחברים את זה לאומנות, או דווקא אפילו כל דבר אחר. אז האם לדעתך כישרון זה יותר חשוב מהתמדה? אתה ממה אני מתכוון? לא, אמרת את זה נכון מקודם, זה חייב לבוא ביחד. זאת אומרת, הכישרון הוא ההתחלה. בלי הכישרון עדיף של תתמיד במשהו אחר, שיש לך כישרון בו. לרוב לא יודעים את זה לצערי, כן. כישרון הוא, הוא, הוא תמיד התחלה, אני תמיד אומר, בכל מיני פורומים אני אומר, אני מרגיש כאילו מצאתי יהלום ענק, כן? משהו עצום, נגיד שהוא כזה יחסית מעוגל, ואני שמח, שמח, איזה יופי, מצאתי אותו, ואז אני מבין שאני צריך לגלגל אותו איתי, לאן שאני הולך. ואז כאילו אתה אומר, רגע, אז בעצם זו מתנה או שזו עבודה לכל החיים עכשיו? לגלגל, כמו סזיפוס שגלגל את זה להר, זה פחות או יותר כזה, זה אתה לוקח את הדבר הזה ואתה... כל, אתה יודע, כדי שזה יהיה בעיניך ראוי, אתה כאילו, אתה רוצה עכשיו כל יצירה ל, ל, לעבוד הכי קשה בשביל שהיא תצא הכי ראויה, אז כאילו, אתה אומר, אני לא הבנתי, זו ברכה או שזו קללה? כאילו, לא, אבל זה... בגדול זו ברכה, רק שהקונספט הזה של עבודה קשה שמביאה ברכה, הוא לוקח שנים להתרגל אליו, שנים להגיד. אוקיי, אוקיי, זו ברכה, זו ברכה. ולא להגיד כזה, וואי, כמה, כמה אפשר, אני עובד, כאילו, אני עובד, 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 עובד. ולעשות כל מיני אה, תעדופים, אתה יודע, של... אוקיי, יש את הדבר הזה, וזה מדהים, ויש פה אולי חול, וזה, אבל אני לא יכול, כי יש לי פה הקלטות, ואם אני לא אקח את השבוע לפני, אז לא יהיה אלבום. וכל מיני מנהלות שנוספות להצלחה. Mm -hmm. זה, אתה יודע, אז כאילו... זה, זה מלמד אותך מלא על מה, מה הוא בליס אמיתי, שהוא לא נראה ככה. אתה חושב שזה לשבת ושינפנפו, אבל זה בעצם מלא עבודה כל הזמן. בכל, זה לדעתי, בכל, כל דבר בחיים יש בו את החרא כן, הכרוך, הכרוך בו. אין דבר בחיים שהוא לא חרא, ש... כאילו, נכון. שהוא... עד שאתה מבין שהחרא הזה, הוא יכול, הוא, החלק מה, הוא חלק מהבליס, כן. ותיקח אותו בתוך הדבר הזה. בעיות אתה לא יכול אותו. שלא יהיו לך. אבל אתה יכול לבחור איזה בעיות כן יהיו. נכון, כניר. בדיוק, בדיוק. זהו. וגם כשאתה מכליל את זה בתוך איזה כאילו, זה, אז אתה אומר, בסדר, זה, זה מסה קטן, אני בכיף משלם אותו. כן. אז אתה, אז אתה שלם? אתה, אתה מסתכל על עצמך כהצלחה? כה <laughs> לא, עדיין לא. מודה. כאילו, לא משנה מה... יודע, לא משנה איפה, לאן תגיע. אנשים רואים, נגיד, אני, אני, נגיד אתה הזמנת אותי על מה שקרה עד עכשיו, נכון? Mm -hmm. עכשיו, לי יש עוד 11 אלבומים שעוד לא הוצאתי מבחינת לחנים וזה. אני רואה את עצמי כאדם לא ממומש, אתה מבין? ככה אני okay. רואה. יש ת, את המשפט של דוקטור דרה, אני לא יודע, אתה מכיר אותו? מתוך האלבום mm -hmm. של תופים בבטרפליי של קנדריק. הוא אומר, Anybody can get it, the hard part is keeping it, mother fuck. נכון, נכון מאוד, נכון מאוד. וזהו, אתה נראה לי עובד קשה בלשמור את זה ככה בטופ. כן, אתה יודע, אני לא תמיד בפוקוס על טופ, באמת, כי אני מבין שכזה, או גם אופנות משתנות. אני חושב שהטופ הוא בשבילי. זאת אומרת, אני רוצה להרגיש שאני הבאתי את הטופ, ואתה יודע, מחר יקום מישהו בטיקטוק וימלא את מנורה. מי בטופ? אתה מבין? אני לא יודע, לא, אבל הוא יהיה מלא פעם כן. אחת. יכול להיות, כן, אבל אני אומר, זה עניין של ערכים. מבחינתי, ערך זה ששיר נשאר הרבה, הרבה זמן, ושמגלים אותו. למשל, זה שיצאנו לרקוד, פתאום נהיה טרנד, אחרי 20 שנה, וגם בטיקטוק, ופתאום אני מתארח אצל זהו זה עם השיר. אתה יודע, זה כאילו, מצד אחד אתה אומר, לא, אתה לא אומר, אתה <laughs> פשוט כאילו... אז אתה מבין שאולי לא סתם השקעת מה שהשקעת, ולא כזה לקחת איזה כמה סאמפלים ועשית, כדי שזה יגדל על אנשים, וזה פתאום נהיה, כמו שאמרת, אינסטנט קלאסיק, זה גם היה אז לייט, אבל זה פתאום אנשים כאילו הבינו, וואו, רגע, זה לא עכשיו איזה סתם ממתק פופ, אלא יש עוד קצת... אז זה מה שאני כאילו, זה מבחינתי הצלחה, לא אכפת לי, לא אכפת לי... אתה יודע מה היקף הלו... העיקר שאנשים כזה יקבלו את הכי הרבה מהדבר. זה מה שמעניין אותי. אם זה יהיה הרבה אנשים, כמובן שאני עוד יותר אשמח, אבל אה... באמת משתדל לתת הכי הרבה ערך בהכי מעט זמן. כזה. נשמע כמו נוסחה מנצחת בעתיד. אמן. כל עוד יאהבו, אתה יודע. שמע, עכשיו ש... את, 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 את האנגר אתם מכרתם כאילו סולד אאוט, כאילו כן, לא היו כאילו 14 לא שנה עכשיו. זה היה מטורף. וגם קיסריה, אתה יודע, עף. כן. ו... וזה ממש מדהים. קודם כל, פתאום אתה מבין את כוחה של נוסטלגיה. Mm -hmm. אתה פתאום מבין את הכוח מה זה? כאילו, בזמנו, טוב, אבל בזמנו באמת היינו באיזשהו לופ. בהתחלה, באלבום הראשון, היה טירוף גם, היינו מופיעים פעמיים ביום. יכולנו למלא, כאילו, דברים כאלה. מה, ברמת יום העצמאות טור כזה? ביום עצמאות היה לנו חמישה מופעים, אני זוכר, ביום עצמאות הראשון. וכמעט שקלנו הליקופטר, כמעט, כמעט, אבל בסוף הצלחנו להתארגן על זה. והיו היומים של שתי הופעות ביום, אני זוכר, היה לנו כבר, אני חושב, הלהקה הראשונה שהיה לה לפלייסטיישן בבנד, בבטח שנת 2003. מה? פלייסטיישן 2 או משהו כזה, מה היה לשחק? אה, היה מלא, תקן. תקן, באתי להגיד, רק תקן. וגיטרה קטנה כזאת עם סקוץ', איזה שתיים, גיטרה או שתיים, ממש, אתה יודע, היינו חיים בבן, זה לא היה אמן, כאילו. אתה אומר, סרט הוליוודי. זה היה סרט, ומשם כאילו זה הלך, אתה יודע, להכות זה דבר לא פשוט, עניינים של... אוהבים להגיד אגו, אבל לא תמיד זה אגו, לפעמים זה פשוט. אין, אין את אותה פילוסופיה אה, של אחד עם השני. אם אתה מאמין שזה, ואני מאמין שהוא... אם אתה מאמין X, אני מאמין Y. ואז, אה, יודע, כאילו כל אחד רוצה איזשהו צביון אחר לשיר, איך יראה האלבום, איך יראה זה. זה מתחיל להתפרק. אה, אז כאילו, אה, אז אני אומר, אני זוכר שככל שהלכנו להתחלה, הכל היה כזה נורא אידיליה וזה, וככל שזה זה, פתאום המחלוקות... פתאום הסולד אאוט הזה, פתאום בום, נתן איזה בוסט של וואלה, כשאנחנו היינו ב... כשאנחנו היינו ב... הכל, אתה יודע, הכל משתקף, הכל זה... אז כשאנחנו היינו ככה, זה הכל קרה הכל, כאילו קרה, הכל כאילו קרה הכי גדול והכי טוב. זה אגב גם מסר למדינה שלנו ולעם הזה, שהוא אך אתמול הייתה דרמה גדולה עם דרעי. או שאני לא צריך להגיד את זה כדי שלא ידעו את התאריך. לא קריטי, אתה יכול להגיד. לא, אבל אני אומר, אתה יודע, ככל שאתה יותר מאוחד למרות, אז כנראה, כנראה שיש יותר שפע קורה שם. אז כאילו, פתאום אני הבנתי, פתאום הבנתי איזה משהו שם. כן. ממש ככה, כאילו. מעניין. כן, ממש. אוקיי, okay, אז כאילו אתה דיברת גם שוב, יש לי כמה ערוצים ללכת אליהם, אבל אני... בגלל זה שם... אני, מה אני עושה? אני נותן לך צומת, בורק. מזלג של כזה שישה נתיבים, ואתה תעשה את הבחירה. Uh, אני אגיד לאנשים פעם באה לעשות את זה כך. <laughs> אז, ת, תייצר, תייצר פורמט ותשלח להם בדואר לפני. כן, okay. גיוני. האלקטרוני, כמובן. <laughs> אז, אז זהו, אתה עכשיו דיברת גם על, ה, uh, על, ה, על הסדר גודל, ואיזה כיף היה לראות דברים מסוימים, כאילו... לקבל מהנוסטלגיה את הבוסט הנוסף. כן. אתה הפקת את, את... את כוורת, נכון? את... את, לא, אריק לא, לא אפקתי, את אריק איינשטיין? לא, לא, לא הפקתי, את אריק איינשטיין הפקתי. את אריק איינשטיין אתה הפקת, כן. אבל כוורת, אתה יודע, הייתי... היית זכיתי, חלק. זכיתי, זכיתי, באמת, אני חושב, זה, אני לא יודע אם יש פרס יותר גדול מזה, כאילו, זה הכי מדהים בעולם, כאילו, כשאתה הכי מעריץ וגילית, או, אתה מכיר את השלב הזה שאתה טינאג'ר ואין שום מוזיקה ישראלית? ברור. מבחינתך? כי אתה אומר, אני לא שומע מוזיקה ישראלית. וגם אתה כזה, אני, במקרה שלי הייתי נורא עסוק ב... הייתי צריך שמשהו ירגש אותי, כאילו הייתי, אני צריך משהו... הייתי צריך, אוקיי, ככה אני בנוי, כל לך יש... היום אני יכול לשמוע גם ניק דרייק, וזה סבבה. אבל אז הייתי צריך להיות ניזון מכל מיני דברים. ו... והייתי צריך, כאילו, ולא היה לי את הגירוי הזה מהמוזיקה הישראלית של האלה. בניינטיז זה היה מלא, כאילו, אה, זה... ואני פשוט לא הייתי במקום הזה אז. כאילו, לא עניין אותי מה שבאים להגיד, אלא יותר הייתי, הייתי על המוזיקה. ואני זוכר את היום שגיליתי את כוורת, אמרתי, וואו, מה זה זה היה פה? <אז> כאילו, עכשיו, הכרתי את זה מהילדות, אתה יודע, אבל בתור ילד אתה לא זוכר שזה היה כזה מדהים, כי אתה לא מיינדד לזה. כן. אז אני זוכר את היום, מאז שגיליתי אותם כזה, עד היום, הילדות שלי, אתה יודע, לא נמאס אף פעם לשמוע אף אחד מהאלבומים. מדברים על טיימלס, על קלאסיקה. כן, קלאס זה טיימלס, ואני פשוט, כחלק מהפרויקט הלא נודע שלי, שאחר כך מסתבר שהוא תוכנן בקפידה, ראיתי פעם סרט על האיגלס, ואמר ג'ו וורש, הגיטריסט, אמר, הם כזה התפרקו, היה שם סיפורים שאתה לא מאמין, וחזרו, ומריבות וטביעות על הוטל קליפורניה, כי ההוא כתב והוא כבר לא העיף אותו מהלהקה. <אז> שלא נדע. אז הוא אמר, ג'ו וורש, וולש נראה לי, סליחה על זה. אז הוא אמר, כשהדברים קורים, אתה בטוח שאתה באיזה רכבת ערים ובכאוס מוחלט, והכל, והכל מריבות והכל רע, אבל הוא אומר, כשאתה מסתכל על זה אחורה במבט על, אתה רואה שכאילו כאילו מישהו סידר את זה, מעשה ידי אומן, הכל כאילו מתוכנן, אז הוא ככה הרגיש אותו דבר, כאילו... אתה, יש איזו הרגשה שזה, אתה יודע, הכל כאילו, כבר שכחתי ראינו על מה דיברתי. זהו, היינו על כוורת. על כוורת. שכל מיני דברים שעשיתי בילדות, ממש ממש תוכננו, כמו שאני ישבתי על כל הביטלס, אני מכיר את כל השירים של הביטלס, <אז> כולל הסקיצות, כולל כל ערוץ וערוץ, כל כוורת, כל סטילי דן, וזה כל, כל מיני דברים שאהבתי, פשוט הייתי מפרק אותם אובססיבית. וזה, פתאום שהגעתי לאיחוד, אז כאילו, זה היה... כשאני הייתי, היו שואלים אותי, אתה מבין? זה היה מדהים, כאילו. היו מתווכחים, מה עשינו? אוקיי, גידי גוב כזה היה כבר חסר סבלנות, האוכל הגיע, חבר'ה, אתם מבזבזים זמן, שאלו את מזיג, בואו נגמור עם זה. זה כבר היה הנוהל. מה, אז על איזה תקן היית שם? הייתי על תקן גיטרית זמר, אבל אני הייתי יחיד הגיטרה חשמלית. בעצם, יצחק כבר לא ניגן את מה שהוא היה מנגן, כי יצחק היה... יצחק היה מטורף, כן? באמת, משהו היסטרי. ובגלל מצבו הבריאותי הוא כבר לא... זיכרונו לברכה, אגב. כן, כן. Uh, בגלל מצבו הבריאותי הוא כבר לא יכל לנגן את זה. אז אני בעיקר החלפתי את יצחק, ובעיקר את כולם בעצם, גם את דני ואפרים, כשהם בעצם היו צריכים לחפות על מישהו אחר ששר. אבל מה זה לחפות? זה אומר שיש יש כאילו העדפות שונות בהופעה, שהן לא באלבום. אז גם, היינו, גם הייתי שר וזה, אז כאילו זכיתי באיזה משהו שהוא כאילו, אתה יודע, לא האמנתי ש... למה שזה יקרה? כן. אבל זה היה באמת, זה היה קסום, וזה כאילו, אתה יודע, זה גם ממלא אותך באמונה שדברים מדהימים יכולים לקרות, וזה כאילו מדליק אצלך איזושהי נורה כן. של... <אז> לא נורה, אני אגיד, איזה רסיבר שהוא כזה פתוח לדברים סופר מדהימים, כאילו. לך כאומן, כאילו, בקריירה, איזה דברים עוד יכולים, כאילו, אתה אומר, לקרות. כן, ואז קרו מלא דברים, כאילו. מאיזה שאיינשטיין והמשפחה, כאילו, ואני עשיתי את כל המופע הזה, כל תו ותו, וזה הוליד את השיר "אנחנו", בתוך <coughs> העבודה על זה. וואו. אתה יודע, מלא דברים, כאילו, ממש yeah. טובים, ואתה אומר, וואלה, לא צריך להיות מיוסר, היה <coughs> <די>, לי <coughs> תקופה של כזה, לא, לא, אני עכשיו אהיה מיוסר, ואני זה, ו... נכתוב כמה דברים על התדר הזה, אבל אתה אומר, לא, לא חייבים. זהו. <laughs> אני, יש לי במשפחה אה, ויכוח, האם אה, סיפורי פוגי, זה האלבום הכי טוב שהיה אי פעם בישראל, או אה, אה, סוף עונת התפוזים. ואני, האמת, חושב שהכבש השישה אה, עשר, האלבום הכי טוב שהיה פה בישראל. אה, איך אפשר לבחור? זהו, אני רציתי לשאול מה דעתך, אם אתה יכול להכריע את זה, אנחנו... לא, איך מה... אני יכול להכריע? כולם אה, מדהימים. כן, וואלה. כל האלבומים שמנית פה, נפלאים, ואני גם יכול להוסיף עוד כמה אלבומים, אבל זה... אז אולי משהו פלא. אחר, כן, מה לדעתך הכי הכי אי פעם שהיה בישראל? הכי, ש... לא, זה עניין של תקופות, באמת, הייתה לי תקופה שהייתי נוסע, אחרי שסיימתי עם כל, כל מה ש... כבר אתה יודע, גם תמוז אני מכיר הכל, וגם הכבש ה-16, זו שאלה. אבל אתה יודע, היו תקופות שהייתי נוסע עם דודה, עם האלבום הראשון של דודה, לא מפסיק כאילו נוסע איתו. והתקופות שהייתי אחרית הימים, אתה יודע, בישראל, בכלל יש, פתאום נחשפתי למלא מי שם טוב, ושלמה גרוניך, ומתי כספי, אני לא רוצה בכלל, אתה יודע, האלבום הראשון של מתי כספי, או השני, כן. איפה אני, איפה אתה יודע, זה כאילו... כן, כן. יש, ש... יש אלבומים, פתאום אתה נחשף לכישרון העצום שיש בו. אגב, סליחה, כל מי שלא הזכרתי, יוני רכטר, עוד חבר'ה כאלה, אבל יש, יש פה כישרונות מדהימים. אתה יודע, כאילו, אי אפשר, אני לא יכול להחליט. אז בוא, אז בוא, אז נחשוב אולי איך, איך אפשר להחליט, כי כאילו... איך, באמת. אז השאלה, נניח, אפשר לשים את כמות תקליטים שנמכרו. אין, אולי. אה, אז, אז, אז אם אתה מדבר מסחרי, לא זה מסחרית, אני לא מדבר באמת בנתונים, אבל, אבל יש בזה משהו שמעיד על הצלחה, כאילו, לא? כן. אז, כן, אולי, כן. אז אולי אפשר בהצלחה בכיוונים אחרים, אבל... אבל אני אגיד לך למה אני לא האדם לשאול, כי אני, אני שומע ג'נטל ג'יינט עדיין, ולייל וורקמן. שאגב שאני, מקודם שאמרת פרוגרסים, חשבתי שאתה מדבר בסגנון הזה. ג'נטל ג'יינט וכאלה. כן, אה, לא, זה לא ג'נטל ג'יינט, בגלל שהיום זה יהיה קצת far out, כאילו, mm. ואם אני אעשה את זה, אז אני אעשה את זה מתישהו, אבל כזה, אתה יודע, זה יהיה צדדי, אבל זה משהו מתוזמר, כאילו, אם, אני אומר לך, זה ממש כמו איזו מוזיקה סינמטית, כאילו, אה, של איזה מרדף אה, מדהים, <laughs> וזה הכל, כאילו, וזה שם, יש שם סולואים, כאילו, היסטריים, והכל שם בטכניקות. קיצור, אני כל כך שמח שזה קרה, זה היה לי, היה לי את החלום להוציא דבר כזה, ורק אחרי הצלחה של שני אלבומים, ובכלל הצלחה שאתה חווה הצלחה, שהיא מבורכת מאוד, אז אתה מתחיל, יש שני סוגים של אנשים, אוקיי? <laughs> יש, יש את זה שאומר, רגע, רגע, זה הצליח לי, אני לא רוצה לזוז, ואני מאוד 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 משתדל להיות מהז'אנר השני, שאומר... בואו ננסה לעשות אומנות, בואו ננסה להרחיב את העירייה, כאילו לעשות, כאילו יש לי אלבום פולק שאני רוצה לעשות, יש לי אלבום, יש לי כל מיני ז'אנרים שאני מתכנן לעשות, ואני מקווה שזה יקרה, אתה יודע, שאנשים לא יגידו, מה, אבל איפה הגרוב? מה לעשות? ההתעסקות עם המוזיקה של כוורת וכאלה, זה השפיע על התחכום בזה? בטח, מאוד מאוד התרשמתי. הם גם, אגב, הם ממש כמו הדוגמה שנתתי עם סטיבי וונדר, כאילו הם, בכלל דני וכל השביעייה המופלאה הזאת, ידעו מאוד מאוד טוב איך להביא... שוב, זו הנוסחה המדהימה והמנצחת לדעתי. שיר שאתה יכול לזמזם ולהרגיש שהוא הכי מדבר אליך, אבל מה שקורה מאחוריו זה עושר מדהים. כי כאילו... הטקסט והלחן, אני מרגיש שהוא מזון לנפש, אבל המוזיקה וההרמוניה ומה שקורה מאחורה זה כאילו המזון לנשמה, יש משהו יותר גבוה בזה ויותר תת-מודע, וזה מדבר. עכשיו, רוב בני האדם לא יודעים את השפה, אבל כשזה מדבר ממש ממש חכם וטוב, אז אתה מקבל, אתה יודע, זה כמו לקבל ערכים תזונתיים שאתה בכלל לא ידעת שיש. אז זה, זה כזה, ככה זה מרגיש לי, אז אני... זה העיף אותי מיד, כאילו, וואו, זה כזה קליט וזה עדיין מדהים. זה כאילו, איך זה קורה, זה מה שאני רוצה לדעת. אני אישית, זה המוזיקה שאני הכי אוהב. זה בדיוק. זה גם מדהים וגם קליט. אני חושב שכולם, אני חושב שלא רק אנחנו, אני חושב שכולם, אם הם היו, אם עיניהם היו פקוחות לזה, אז לא היו בוחרים משהו אחר, אבל זה הסיפור, כאילו, לא כולם שם. לצערנו ולשמחתנו גם. זהו, לא, אבל אפילו הביטלס, שזה כביכול הכי, הכי, אני לא יודע מה בדיוק יש בזה, אבל כאילו, בהקשר של מה שאנחנו מדברים עליו, אבל הם היו יושבים, ואני ראיתי לא מעט פעמים שהם מדברים על זה, שהם היו יושבים ואשכרה, אומרים, מה יהיה הכי קליט? מה יהיה הכי קליט? לא, זה לא מספיק קליט, תחזור, ככה הם היו כותבים. נכון. כאילו, ג'ון ופול. ובתוך זה, הם היו מכניסים, זאת אומרת, הם מתחלקים לשניים, יש את ההתחלה שלהם, שזה נורא נורא ויש את זה שהם הפסיקו להופיע והתחילו להיות כאילו פ, סופר אבנגרדים ומטורפים. פפר, כן. וזה מדהים, כאילו, זה ממש מדהים. זה חשיבה, <אז> אני חושב שזה עדיין היה עם קליט, קליט, קליט. זה היה להם בראש מא' אלף ועד עשרה. כן, 15. לגמרי, לגמרי. אבל, אבל עדיין זה... היה הרבה ערך שם, הרבה כאילו אמירה, כאילו מי... אתה יכול לראות את לנון, שכזה כל הזמן חשוב לו להגיד דברים נוקבים ולעשות מאחורי זה כל מיני ניסויים בשלבים היותר מאוחרים. אז אני מאוד אוהב ביטלסק, אבל אני לא מהאסכולה הזאת שאומרים שהם אובררייטד. יש דברים שהם באמת מאוד מאוד פשוטים ומאוד, אתה יודע, איך אומרים, הם כוונו להצלחה, אבל מה שהם נתנו אחר כך למוזיקה זה בשלבים המאוחרים שלהם, בתור הזהב הקטן שלהם, זה אתה יודע, סופרנובה של כישרון, ואיך נקרא? אתה יודע, איך פריצת דרך מחשבתית, וזה... כן, הם גם התמזגו בדיוק עם העלייה של הטלוויזיה. ממש. ואז זה נתן כן, להם בוסט. וואו. מסתבר שהם צילמו כל שלוש שניות בחיים, כל שנייה בחיים שלהם צולמה, כי כל שנה זה <אח> צילומים שטרם נראו, ואתה אומר, וואו, מה זה, אנחנו עם בעידן הזה? אנחנו לא מצלמים כן. ככה, בעידן הטלפונים. הביטוס זה הכוכבי טיקטוק הראשונים למעשה. <laughs> ממש, <laughs> ויותר, זה מה זה, מה הלך שם? כל הכבוד לב, לאפשטיין. אפשטין, זהו, כל המוח, כל המוח מאחורה זה אפשטין. לגמרי. זהו. ג'ורג' מרטין, זהו. נסיים זה עם ג'ורג' מרטין, כי מרטין. מגיע לו. לגמרי. חלק מההצלחה הזאת. לגמרי. ראיתי ב-GET-BEC, <coughs> <coughs> אני לא יודע אם ראית את הסרט. שלוש פעמים. <coughs> אז <coughs> זה <coughs> בדיוק אחרי שהוא מת. כן. הם מדברים על והם זה והם ממש, יואו, הם, הם, הם היו כאילו... שמורי איך... לב לחלוטין. אני חושב שהוא, אני באמת חושב שבלעדיו, <coughs> לא היה להם, קודם כל, הוא, באמת, הוא הביטלס החמישי באמת. כאילו, גם בריין אפסטיין, כן, אבל הוא, הוא הביא להם את כל... הוא הידע, הידע העצום שהיה לו התמזג עם העניין של... כאילו, הסאונד שלהם, ה, ברמת איזה קומפרסור לשים, ברמת התזמור, אה, ah, now it's time to say good night, אני אתזמר לך את זה, אין בעיה, לתזמורות של 60 איש. מי היה... אתה יודע, הוא היה כל כך קרוב אליהם, שהוא עשה את זה בצורה כל כך מושלמת, שזה... פתאום אתה מבין איזה נכס מטורף הוא היה. אפשר, היה... אפשר אפילו לחשוב שכשהוא מת הם התפרקו עד כדי כך, כאילו. כן. זה נכון, זה נכון. הוא... לא היה את הדבק. בדיוק, לא היה מישהו שיגיד, hmm, לא היה מישהו שכזה ישזור אלבום ויגיד, תראו איזה יופי אנחנו עוברים. הם לא ראו, פתאום זה היה השירים שלו, okay. וזה, וג'ון okay. ופול, אנחנו הקמנו את זה, וג'ורג' אתה קטן יותר בשנה, yeah. פתאום הכל התפרק כזה, אה, איזה באסה. כן, okay. ממש בסרט. אומרים or... על להקות ו... כן, okay. בסרט הזה ממש רואים את ההתחלה של הרביעיים. יש את השיחה המוקלטת yeah. שהיא בלי ה... זה, שזה, וואו, זה... <laughs> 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 ממ ממליצים לראות. מאוד <laughs> ממליצים. Yeah. טוב, אז יש לי עדיין כמה נושאים, יש לי כזה כמה נושאים לגעת בהם, שכל אחד מהם יכול להיות מאוד ארוך. אבל בוא נעשה כך. דבר ראשון, אני אשמח לשמוע על העבודה שלך עם אייל גולן. מה בדיוק קרה שם? לא, לא ממש עבדתי עם אייל גולן. בעצם אני יצרתי למה קשור מופע, ואז הם עשו מופע משותף. ואז בעצם היה סיבוב משותף, ובעצם חצי מופע, פשוט אני הפקתי. ו... עם הנגנים שם וזה, והייתי כאילו חלק מהסבופות הזה. אבל בתור זה שהפיק את המופע מחרוזות, ספק סאטירה על המוזיקה המזרחית קצת. הבנתי. למרות שאני די אוהב, כאילו, יש דברים שאני מאוד אוהב. לא היה לך מגע אז בהפקות וכאלה של מזרחית, לא, לא, לא. הבנתי. למרות שבאמת אני אומר, אני יכול ואני אוהב, כאילו, ככל שיש בזה מוזיקה, אני פשוט אוהב את זה יותר מוזיקלי, אז אני יותר... מתחבר לדברים המוזיקליים יותר, uh, בתוך הז'אנר. ברור, פשוט אפרופו קליט וכאלה. אז uh, המעניין אותי ממש, שיש כאלה, אתה יודע, אני uh, לא יודע איך לקרוא להם, אבל אנשים שלוקחים את זה ועושים את זה יפה, עושים את זה טוב, עושים את, כן. את זה ברמה, באיכות, גם בכל הכיוונים, גם הרמונית, גם הפקתית. כן. Uh, אני חושב שאייל גולן פשוט עבד עם אנשים שעשו לו את זה די uh, ככה. אבל יש יוצרים אפילו שלוקחים את זה לכיוון הזה. נכון, לא, גם אני חושב שזה עניין של טעם אצל זמר. אתה יודע, אם הוא לא יוצר והוא צריך לבחור שירים, אז האינטליגנציה בבחירת השירים, היא יכולה לבנות קריירה או להרוס אותה. אתה עומר עדה מחזיק יפה מאוד, Keep it, כמו שאמרת, עם דוקטור דרי. כי הוא כנראה מבין את הקהל, מה הקהל רוצה. ממנו, והוא כל הזמן הולך לכיוון הזה, ומספק את זה, ומביא את זה, והמפיקים מצידם שומעים מה הולך בחו"ל, ומביאים את זה לאזור המסלסל, וזה, אני כאילו מבין, אני רואה, שומע ורואה את כל התהליך. ואגב, מכיר גם את הנפשות הפועלות, כאילו, ממש באמת? מכיר טוב את כל, כמעט כל מי שבא זה, כי אני כן עובר כן, במלא אולפנים, יוצא לי, למזלי. אז זה, זה פשוט תהליך כזה. בעיניי זה קצת נראה יותר תעשייה, אתה מבין? ממש. זה, זה באמת תעשייה. זה אפילו מזכיר באיזושהי הקבלה מעניינת את המוזיקה השחורה בארצות הברית. איזה מובן? במובן של זה באיזשהו מקום מיינוריטי מיוזיק, זה בא מלמטה. אבל, אבל היום אבל זה מג'וריטי, כן. וזה כבש, כאילו. זה אתה... כאילו התחיל, כן, אתה אומר, כמו ההיפ-הופ e שהיה... כן, כמו ההיפ-הופ, e כן. והיום ההיפ-הופ e שולט נכון. במיינסטרים, וכנ"ל גם פה. אבל, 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 אני רוצה לסייג ולומר, ההיפ-הופ e כל הזמן היה בעניין של מסרים. ופה יש לך משהו אחר, למה אי אפשר אחרי. להשוות את המוזיקה השחורה למוזיקה המזרחית? כי המוזיקה המזרחית, או הים תיכונית, איך שנרצה לקרוא לזה, היא לא בעניין של מסרים. הכי הר... רחוק שהגיעו זה... אני, אני אומר, נדבר בהכללה בכוונה כמובן, לא כי או אני או לא יכול או עכשיו או לרדת ל... לפרטים, אבל כזה... אמיר בניון. אולי. כן, אמיר בניון, אבל הוא נחשב... ו... טוב, כי הוא יוצר, אתה מבין? אבל כל התעשייה, אני מדבר על התעשייה, אמיר בן-הוריון, אני לא מחשיב אותו חלק מהתעשייה. אני מבין, הוא אוקיי. יוסר, אתה מדבר על אלה שכן... מוכשר ונפלא. כן. אלה שכן... זמר נפלא ומוזיקאי <אח> מצוין. אתה מתכוון בתוך אלה שכן אה, מרכיבים בחתונות. בדיוק. כן. אז כן. הגול הוא לעשות שמח. כן. אז זה, זה אומר כל הזמן איזושהי כלילות, נכון. איזושה, אז כאילו, זה כבר נטו, בדרך כלל נטול מסר. Mm -hmm. גם הכוכבים החדשים שהולכים, שאתה פתאום רואה אותם במנורה וזה, אתה יודע, זה לא שהם מדברים על דיכוי ישראל השנייה. נכון, נכון. אז, אז קשה מאוד להקביל את זה, אתה מבין? כי שמה למשל, כי שמה למשל איזה uh, All About the Message והכל כי כן. הוא חייב להיות נוקב, והוא מדבר על המצב שלנו in the hood, ומה אנחנו סובלים. ואפליה, ו... זהו, כאילו... אני מסכים. אז הנדבך הזה חסר לי. אני מסכים. ו... אז אני אומר, <כאילו אני, לא, אני גם... כאילו, גם תכלס פה אין כזה דיכוי. כאילו, זה לא מדובר כן, פה על דיכוי. כן, אני, אני מסכים, אני אגב. אני חושב שרק השורשים של כל סאלח שבתי, בתקופת המעברות. לא, היה דיכוי באמת בתקופת המעברות, כמו שאתה אומר. היום זה כבר, אתה יודע, אדם ל... לח... כן, איך שאתה... אני לא סתם קורא לעצמי השחור החדש, אני הכי שחור <laughs> במשפחה. כאילו, <laughs> אנשים, <laughs> סבא שלי הוא... הוא בצבע שלך, כן? מה אתה אומר? ואני אומר, אני הכי שחור וזה, אבל לא... אתה יודע, פגשתי את האנשים שהם קצת יותר נבובים, שהם כזה הולכים על האוטומט של הזה, אבל בסדר, זה באמת בעיה שלהם, באמת באמת אין שום... לרגע לא נפגעתי מזה יותר מהשלוש שניות שכזה הבנתי מה אומרים, אבל זה לגמרי איך אדם נושא את עצמו. כאילו, ככה זה יהיה, אין, באמת שאין פה אפליה, אני באמת לא מרגיש את זה. וכל פעם שמישהו משתמש בזה, אני אומר, מה יש לו להרוויח? שוב, אולי זה גם רק נקודת ההסתכלות שלי כן. מהחיים שלי, אני לא רוצה... זהו, אני להצבן כאילו... לעצבן אף אחד. לא, אני פשוט בתור, כאילו, בבית ספר שאני הייתי בו, שהוא היה נורא נורא ציבורי, אז היה איזושהי התייחסות כאילו זה מינוריטי, כאילו, אתה מבין, מזרחי היה איזה וייב כן? כזה. כן. ככה קצת הרגשתי. לא, אולי גם, תלוי גם בסביבה, תלוי גם ב... איך אומרים? בבלנד של האוכלוסיות. כן. שמעתי על כל מיני כאלה ש... של... לא, הם מקיסריה, אבל הם ממול, איך קוראים לזה? זה, זה לא עקיבא, זה אבן, אבן, לא יודע, לא זוכר. אחד מאלה. אז לא, הם משם והם משם. כן. זה... מבאס לשמוע דברים כאלה. כן. לא חוויתי את זה, אני מודה. לא, בדיוק. זה... אה, אוקיי, אז אה, אני אשמח אה, לשאול, פשוט... גם ב ב ברוח האיחוד של הדרבנים, וגם uh, מ מכל הכיוונים פשוט, שהקריירה שלך הייתה מלוות באחיך. Uh, הוא היה שם כמעט, uh, כאילו, הרבה. הוא היה הרבה, בדור בעיקר בדורבנים, כן. כן. אחר כך זה כבר לא... היום לא, זה... בדיוק. אני אשמח לשמוע, כאילו, אם אתה מוכן לשתף. קל, yeah, למה להתייחסים כן. ביניכם, וכי שני מוזיקאים, זה, וואה, זה לא לא ברקע. ת לא תמיד קל, זאת אומרת... כל עוד אנחנו בשולחן ניצלימה, אז הכל רגיל, סבבה, הכל אש. ברגע שזה מגיע לזה, אז אתה יודע, הוא כמו אחד החברים, יש לו דעה, ולי יש דעה, ואם זה happened, איך אומרים, פתאום זה מתנגש, אם זה לא מתנגש, הכל סבבה, מנגנים, כיף, צחוק. אם זה מתנגש פתאום, אז ממש כמו כל אחד, ולפעמים, בגלל שאנחנו גם מתווכחים על משהו, אז לפעמים גם זולגים מטענים מהבית, או מהילדות, או לא יודעים, אז כאילו אתה אומר, איזה באסה שזה אחי, ואני לא יכול, אתה יודע, זה כאילו, מצד אחד, יש מטענים מהבית, כאילו, אתה, יש לך הרבה יותר ארסנל אה, להיכנס, אתה יודע, להיכנס בו, או הוא הפוך, הוא שהוא ייכנס בך. מצד שני, אחר כך זה גורר את עצמו, זה יכול לגרור את עצמו בטעות. זה היה קורה, אתה יודע, בתחילת הלהקה מדבר איתך גיל 20 כזה. אבל אתה יודע, היום זה כבר פחות קורה. היום אתה יכול, ויכוח של שש שעות באולפן, ו... לא, אין ויכוח של שש שעות, אבל אני אומר, ואתה יודע, באים, בא, באים לאימא, אז הכול, אין את זה, אתה יודע. לא מדברים על זה, לא... זה, זה נעלם, כי אנחנו גם לא רוצים שזה יהיה. אבל אתה יודע, אנחנו מתנהגים כמו, אתה יודע, בצד המקצועי, אז זה... ושוב, אתה יודע, כמו שאתה יודע, כנראה יש לזה יתרונות וחסרונות, יש לזה יתרונות מאוד גדולים. יש לזה חסרונות מאוד גדולים. אתה יודע, תלוי מה... אני מסתכל על הקרקוך להיות, ואני אומר, כל הכבוד, וואו, איך אתן... לא רק, יש אלפי דוגמאות. כן, יש אלפי דוגמאות, אבל באמת זה עניין של כימיה, ו... נכון. אצלנו פשוט אני מרגיש באיזשהו שלב, גם בפרידה של התורבנים, אז כאילו, הסגנונות התרחקו, כאילו... עוד מוכשר, ויש לו דרך חשיבה מסוימת. ולי יש דרך חשיבה אחרת, שהיא... אני שוב אומר, אני מבין את זה, אני מבין שלא, כל, כל אחד יש לו את העניין שלו, אז אתה יודע, אז פחות ופחות אנחנו, אה, יצא לנו, עובדי, עושים לפעמים דברים יחד, אבל אתה יודע, לא בדיפולט. אז כאילו... אבל אולי הוא מלווה ב-back of the head כזה. אה, באיזה מובן? במובן, אולי אפילו תחרותי. לא, לא שאני... אה, תחרותי? לא, לא, אין... אה... הלוואי, <תדע> אתה יודע מה, אולי זה היה מקדם אותי. זהו, כמו שרונלדו ומסי אומרים שזה כן, מה שגרם. כן, הלוואי, לי. הלוואי. אה, לא, הוא ממש באזורים אחריהם, הוא כאילו ממש מפיק, אתה יודע, עשה חנמי חנן בן ארי, עד לאלף ואחד דברים, שהוא עם שלמה ארצי וזה, זאת אומרת, הוא, הוא באזור, אגב, שאני מאוד אוהב. אני כאילו, אז תבין איזה מוזר אני, אני כאילו, יש לי איזה ערב עם הפילהרמונית, אני מתנדב לעשות תזמורים. למה שמישהו ירצה את הכאב ראש הזה על החיים שלו? בטח אם הוא אומן שמנסה לעבוד כמה שפחות. אבל אני ממש אוהב את זה. ואני יכול להבין למה הוא אוהב את זה, כי אנחנו באמת מוזיקאים בדם, גם הוא. והוא מנצח גם, אתה יודע, אז כאילו, אני בטוח, זאת אומרת, יש איזו הרגשה שהוא מלא ב, ב, ביצירה שלו, ויש לו איזו תחושה של מיצוי ממש טובה, ולי יש בדבר הזה שלי. אין לנו, אין לנו איפה להתחרות, תבין, אין לנו על מה. אם הוא היה אומן, אולי זה, והיינו עכשיו צריכים לפתוח, לתאם בינינו מתי לפתוח האנגר, אז אולי, אבל זה נכון, לא, נכון. זה לא, כאילו... אבל, אין, אבל אין זה. כן, שכשאתה, ויש אה, בן אדם כמוך, אני מרגיש שאתה אמרת מקודם, ולא נגעתי, לא חזרתי על זה. אבל לחזור. אבל, כן, זה כאילו לא, הרגשתי שהתדייק לי משהו בראש עליך, שאתה למעשה, יש לך את הסטנדרטים של עצמך. ואז כן. כאילו הצלחה מבחינתך זה לעמוד בהם. לעמוד בהם ולתווך אותם טוב לכמה שיותר אנשים שייהנו מזה, כי מבחינתי זה ערך שפחות קורה. אה, זאת אומרת, אתה יודע, מסר בשיר צריך להיות מן הסתם, זה לא, זה לא צריך להיות אה, משהו כזה, אתה יודע, טיסה, שלוש, חמש, שש, כיסא, ארבע. כן. אבל, אה, אבל אני אומר, ה-added value כאילו חייב להיות, ואם אני מצליח... להביא את זה בצורה שהיא לא מעיקה על האוזן, ולא, אנשים אומרים, אה, ah, זה מורכב מדי. זו הצלחה מבחינתי, ואם אנשים יודע. אוהבים את זה וזה עושה להם משהו, או מרגש אותם, זה, זה, זה לא מדהים. בכמות, זה לא בכסף, זה לא ב... לאו דווקא, אני... וזה גם מגיע, <אח> אתה, אני שם לב שככל שאני משחרר יותר, אז זה יותר, זה מת... יש הצלחה יותר גדולה, כאילו, ככל שאתה <אח> אומר, לא מעניין אותי, מעניין אותי להביא כמה שיותר צבעים, להביא כמה שיותר ערך. אז כאילו אתה מרגיש שיש באמת שירים, כמו שציינת, אם רק תדברי, או יצא, אתה יודע, שהם לא נגמרים, הם כאילו כל הזמן, אתה יודע, בעיניים שלי, אני לא יודע איך אחרים רואים את זה, אבל אני כאילו מרגיש שזה לא נגמר. כל פעם מישהו מגלה את זה, וכל פעם עוד קבוצה גדולה, חתך של אנשים מגלה את זה, ואתה כן. חווה איתם מחדש את זה, וזה אושר גדול. ואתה אומר, אני רוצה לעשות מלא כאלה. פשוט כי יש לי אותם בראש, ואם אני לא אוציא אותם, אז זה כמו, זה כמו חטא. כן. למה אתה לא מוציא את זה? תוציא את זה. כן. לי נשמע זה... שזה ממש תוצר של העניין הזה, של מה שאתה מדבר, של כאילו לא, לא לגמור, לא להפסיק לחצוב בתוך ה... אתה מבין מה כן, אני מדבר? כן, כן. שכאילו יש לך בעצם לעמוד בסטנדרטי של עצמך. אני על... אף פעם גם לא מרגיש אתה טוב, אתה מבין? אתה, לא... אתה, אתה לא תגיע לשם. <laughs> אני לא מרגיש טוב עם עצמי אף פעם. <laughs> <laughs> אני לא מספיק טוב בזה, וזה לא מספיק, ואני יכול... אתה תמיד יכול יותר, אתה עושה בהופעה את מה ש... צריך להגיד, הכי נוח. מה זה לא הכי... זה לא נוח, אגב, הופעה שלי, באמת הופעה הכי קשה לביצוע שיש, כי הכל זה בום, בום, זה רק עולה ועולה. ממש. ו... אבל כאילו, אתה אומר כל הזמן, אבל כשאני יושב בבית, אני יכול לעשות גם משהו יותר. כן. ולעשות את זה, וזה, ואתה תמיד כאילו מרגיש שאתה רוצה לתת עוד וזה. בקיצור, אני מקווה שאני אף פעם לא אהיה מרוצה, במידה זהו, הנכונה, ואתה זהו. ובטווח הנכון הזה. אז זהו, אז השאלה שלי על אחיך היא מהכיוון שאולי אני הייתי מדמיין, יש לי שני אחים מוזיקאים, שזה משהו שמייצר את התמיד, אני לא שם, לנצח אצטרך לעבוד בשביל לעשות את הכי טוב, כאילו, אתה מבין? אבל ואיך זה קשור אליו? אני יכול להגיד על עצמי שאח שלי, זה הבן אדם שאני הכי צריך להרשים בעיניים של עצמי. אה, הבנתי, כאילו יש יחד... כן. כי <Notre laughing master> זו הדינמיקה ביניכם. כן, כן. הבנתי. אתה מבין מה אני מתכוון? אבל אז אתה אומר עכשיו בעצם משהו אחר. אתה אומר שזה הסטנדרטים של עצמך, שאתה כאילו בחיים לא תגיע אליהם. הם הדרייב האינסופי הזה. אני מנסה שזה יהיה כמו הגזר. כן. אני חמור במקרה הזה, אתה יודע. אם יש גזר, אני תמיד רוצה להתקדם. ננסה, אתה יודע, בתוך ה... הדבר הזה שאני רוצה לעשות, כי אתה יודע, אני גם לא רוצה, יש דברים שאני לא מעוניין לעשות, אבל אני רוצה בתוך ה... בתוך הראלם שלי, להביא כמה שיותר צבעים וצורות ופרשנויות ל�... וביטויים, אתה יודע. כמו שאומרים, כאילו, היה איזה פרק ב-Rick and Morty, שהוא כזה... שהוא, יש לו, הדייט שלו היא כזה פלנט, היא מתבטאת במלא יצורים שונים. כן, כן. אז אמרתי, יואו, זה כאילו, זה באמת, מה זה אלוהות? זה כאילו, אתה... יש מלא, כל אחד פה שיושב בחדר הזה, הוא אחר, והוא מתבטא מתבטח, הוא מדבר אחרת, הוא נראה אחרת, הוא... הכל סביבו אחרת. אז יכול להיות שכזה, אתה... זה מה שאני רוצה, אני רוצה לייצר כמה שיותר ביטויים סופר שונים. אחד, אני מנסה, כן? ברור שיש קו, אבל... כמה שיותר שונים אחד מהשני, כדי, לא יודע, אתה יודע, לחיות כמה שיותר חיים. סוגים של חיים. סטאט גורו, אתה מכיר במקרה? כן. אז הוא אומר שלכל חיים, כל יצור חי בכדור, המטרה שלו כיצור ביולוגי היא להגיע למימושו. כן. כל נכון. דבר, גם אם זה צמח, גם אם זה עץ תפוחים, הוא רוצה להיות העץ תפוחים הכי טוב. הוא לא רוצה נכון. להיות בהכרח עץ תפוזים, הוא רוצה להיות עץ תפוחים הכי שלם. נכון. וככה גם כאילו בני אדם. אז, ובגלל זה הוא uh, עושה פוטוסינתזה וזה, ודואג ושותה כן, מים, ומגדל את התפוחים. כן, מאמץ מטורף. כן. זה... וואו, זה ממש נכון. אז, אז גם, גם מבחינתי, כל יצירה כל שיר, הייתי רוצה שהיא תהיה ב, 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 במהות שלה הכי שלמה. הכי טובה, כאילו, הכי... אז גם יצירה, אתה אומר, אתה מסתכל עליה כיצור חי שרוצה... לגמרי, כי זה ממש... חי. אנשים לא מבינים את זה, אבל זה חי. זה, ש... זה שאנשים עדיין... אתה יודע, היה איזה יום לפני כמה ימים, <laughs> מלא אנשים העלו סטורי ותהיגו את השיר בא אלייך בלילה. עכשיו אתה אומר, זה לא עכשיו אחד הלהיטים, אבל אמרתי, וואו, מה יש ביום הזה, אולי בקור, בירח, אני באמת לא יודע, שכול, שמלא אנשים... אז כאילו גם שיתפתי איזה שניים, שלושה, וזה, אמרתי, וואו, יש פה יום ש... ואתה מבין שזה חי, זה כל פעם חוזר, זה כל פעם אנשים חוזרים לזה, ואנשים כל הזמן מגיבים ואומרים לך, השיר הזה שלך, הדהד בי איזה, אתה יודע, לצד דברים כמו, שלא נדע, הבת שלי נהרגה מהדבר הזה וזה, ואם רק תדברי, זה השיר הכי אהבה, אולי תבוא. אתה מוצא את הדבר חי ומתקיים כל הזמן אצל אחרים, ואתה מבין שיצרת פה דבר שהוא מעין דבר חי, מעין, באמת. איך זה... שיר נולד כמו תינוק. ממש, ממש. והוא גם חי אחר כך כמו... ממש. וואי, איזה מעניין, כאילו... לא... אני, אני לאחרונה חשבתי מחשבה מעניינת, שאולי רעיונות מוצאים אותנו, ולא אנחנו מוצאים וואי, אותנו. וואי, זה וואי, כל הכבוד שאמרת את זה. תודה את רבה. אפילו על, אפילו על מוזיקה ספציפית. על זה. תשיב, אתה, לא יודע, אתה, אתה לא יודע כמה אתה צודק, מה זה אולי, זה בטוח. אנחנו רק הקיצורים שנמצאים על איזשהו תדר. כמות הדברים שקרו לי, אם הייתי רושם יומן, אם הייתי מתעד דברים, זה פשוט היה לא יאמן. פתאום הבנתי שיש כאילו, שתדרים זה הכל, ויש כל מיני רעיונות שרוכבים על איזה תדר, ו... ואתה פתאום מרגיש את זה, וזה קורה לי כל פעם שמגיע לאיזה רעיון לא מוסבר. ואני שואל את עצמי, למה הוא כל כך קליר? מסתבר שהוא... אני לא יכול לתאר לך כמה פעמים זה קרה עם שירים, שלא כתבתי. לא כתבתי כי הרעיון הגיע אליי כל כך בבירור, לא תוך כדי שאני מנגן, אלא כמחשבה זרה ושלמה. כמו איזה מין... כזה משהו שלם, אתה אומר? כן. למה ש... איך... ככה לא נבנים רעיונות? לא יכול להיות שזה... אז דווקא כן נראה. התחלתי, ל... יש לי איזה חבר שהיה לו, הוא עדיין, יש לו חברת סטארט-אפ? באתי, העליתי לו רעיון, אמרתי לו, מקלדת, וזה לא משנה, לא משנה עכשיו הרעיון, רעיון מטורף. והיה יפתח להם, הוא אומר, מה פתאום אתה גם מביא כאלה רעיונות טכנולוגיים. אמרתי, אני לא יודע, אני... כנראה שיש, אתה יודע, יש את המצב אלפא ומצב טטה שאתה כזה פתוח לקבל, שהרבה מדברים עליו. כן, על כן. אמרתי להם, אני לא יודע, אבל הרעיון הזה הגיע אליי, ואני חושב שכדאי לעשות אותו. אחרי שלושה חודשים של זה, ואני רץ לפתח תקווה וזה, כי אני אומר, אני רק רציתי להניע, אתה יודע, אני לא רוצה לעבוד בזה, כי יש לי עבודה, פתאום uh, אני רואה באיזה אפל רשמה פטנט על הדבר הזה. עכשיו, אתה אומר, מה, באותו זה, אבל אתה ממש מרגיש שכשמישהו חושב על משהו חזק, יש סיכוי שזה יכול להגיע אליך. מי יודע איך, באמת שאני לא יודע. אתה משדר, אנחנו כל הזמן משדרים, אתה יודע, תדרים מהמוח, ולפעמים כן. מישהו אחר קולט, כאילו, זה רנדומני לחלוטין, לא אין לנו טוב. שום שליטה בזה. אז אני חושב על זה בהקשר גם של פשוט, אה, כל דבר שאנחנו נסתכל עליו עכשיו, מסביבנו, כן. הוא התחיל כרעיון אצל בן אדם. לגמרי. הכל. הרוח היא הבוס של החומר, ולא ההפך. כן. רוב, רוב העולם חושב, זה אגב, בדיוק, בדיוק. מה שאמרת, כן. רוב העולם חושב הפוך <שאחור> ממה רוע, שאנחנו מדברים עליו פה. כן. אבל למעשה, זה הניצחון, זה כאילו גם, כשהבנתי את זה, הבנתי שאני רוצה לעסוק ביצירה, שזה יהיה העיסוק שלי, כלומר, אני רוצה לנווט את זה. ואני אגיד עוד משהו, אני רוצה, לה, אני רוצה לה, לא להשתעמם, אז אני מרחיק לכת. אתה מתחיל להבין שיש איזו ישות שסידרה פה את הכל באלגוריתמים, כי אתה מבין שאתה פתאום מתמקד רק ביצירה, אתה מבין את, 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 שיש כאוס. אם אין יצירה, אם אין מישהו שמכוון, אגב, איינשטיין אמר את זה, אני לא, אני לא הראשון שאמר את זה. אתה אומר משהו נכון? אתה מבין שאם אתה לא מכוון, כאוס. אז uh, פתאום אתה כאילו, נפתחים נפתח לך העיניים לכל מיני פאטרנים פה בעולם וביקום, ואתה פתאום רגע, מבין... רגע, אבל אתה מדבר ברמת אה, אלוהים? אנשים קוראים לזה אלוהים, יש אנשים שקוראים לזה בשם אחר, זה לא משנה, יש פאטרן, אתה מתחיל להבין את, את הכאוס. <אז> כי אתה אומר, אם אני לא עושה את זה, אז אין, כן. פשוט אין, וזה לא קורה. למה העץ הזה פה? אתה יודע, מישהו עשה איזה דיזיין <אז> סופר, כנראה שאתה יודע, זה משהו שהוא מתקדם מאיתנו במיליוני שנים, אבל אתה מבין שאתה יצור קטן, שזה מישהו כזה ינדס אותך או אותו... אני אומר, זה מה שאני כאילו קולט. יש את, איך קוראים לזה, תיאוריית ה... מה, הקוונטים? לא, לא, של אה? הסימולציה. אה, The כן, כן. כאילו זה סימולציה ש... תיאורית. כאילו שאם אתה למעשה חושב בתהליך <clears throat> מחשבתי, נורא נורא פשוט אתה יכול להגיע למסקנה שהסיכוי שאנחנו לא חיים בתוך סימולציה הוא מאוד שואף לאפס. כי ברגע... אני לחלוטין איתך. ברגע בשל, ש... בשליל, ש... שליש, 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 שליש. וואו, מה זה שליש, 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 תסבירו. הסיכוי של החיים לסימולציה הוא שווי. אסכרה, אתה אומר שזה המספר. לא, כאילו, לכאורה אני חושב על זה. או שאנחנו נמשיך להתקדם כמו שאנחנו מתקדמים עכשיו, ונמשיך להתקדם עוד ועוד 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 טכנולוגיה, ואז יהיה סימולציה. בדיוק. או שאנחנו נעצר, כי אחרת משהו נפסיק, או שאנחנו ניקח לדעת. כן. נגיד שלוש. אז עכשיו חד משמעית, מפעם הבאה יש לי מיקרופון לאייל גם, כי זה חשוב מאוד. חשוב מאוד. ג'יימי. ג'יימי, כן. אז לא, אבל הקטע הוא פשוט שאם יש את האופציה לעשות בעזרת טכנולוגיה סימולציה, ויש, אז מה הסיכוי שלא עשו את זה? אם אנחנו הגענו לאן שהגענו עם ה-AI, אתה באמת, מישהו חושב שכאילו, כל מה שקורה כאילו בעולם, כל ה... אתה יודע, יש סדר, יש סדר, למה, זה, למה, למה כדור הארץ מסתובב, למה השמש, אתה יודע, מי השליט יש, את הסדר הזה? כן. למה האנשים כל כך תמימים, אתה יודע? פעם רייגן אה, הגיע ארוחה, הוא ישב עם איזה, איזה ארגון של אתאיסטים עכשיו, אז הוא, הוא היה באיזושהי ארוחה. רייגן הנשיא? הנשיא, אז הוא אמר, אה, הייתם מאמינים ש... הוא אה, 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 לא, לא, אז לא, אז הוא, הוא, הוא אמר משהו כמו... איך היה אוכל טעים? כי אתה יודע, יש להם שף בבית הלבן הזה, הוא אומר, אתם יודעים, אני לא מאמין שמישהו עשה את זה. אני חושב שזה נוצר לבד. כן, <laughs> כזה. כן. כאילו, והוא מתייחס לזה ש... תשמע, יש, יש איזושהי מידה של כאוס. אתה, אתה לומד שאם אתה לא מתכנת את הדבר, אתה יודע, ו, וממש יוצר אותו, הוא לא יקרה. כן. אז כאילו, אתה פתאום מבין, היי, מישהו עשה את זה. עכשיו, זה שחלק חושבים שזה מישהו עם זקן, אני חושב שכבר אף אחד לא חושב ככה, אבל... יושב בשמיים. או פה. שאתה יכול לחשוב שזה, <laughs> אתה יודע, איזושהי, איזושהי ציוויליזציה סופר סופר מתקדמת, לא יודע, על עשרות אלפי מיליוני שנים ahead of you, uh, זה כל כך לא רחוק, זה, בוא'נה, AI, אתה יודע, זה, מה... אבל אני חושב שככל שנתקדם במדע, אנחנו נקלוט יותר שהתפיסות שה... המיושנות האלה של... מה פתאום, אנחנו לבד, הייתה טיפה, ואז התפתחנו, והיינו לטעה, ו... כן. לא אוכל כל כך, לא אבל בסדר, לא יודע. רגע, לא רגע היא... מה שמה שמה, אתה אומר שאבולוציה לא אוכל? של ביולוגיה? לא כאילו... בהכרח אוכל, כמו שגם אומרים, הרבה מדענים... כמו שהתחלנו אומר... פה. אתה אומר, התחלנו כן, כך. כן, התיאוריה הזאת מיושנת, ואני חושב שהיא נמדדה על פי סטנדרטים מאוד מיושנים. כמו שהרבה אנשים אומרים שהיה ידע, אתה יודע, מגלים כל מיני מבנים שנבנו, ואתה אומר, באיזה טכנולוגיה? היום אין את הטכנולוגיה להרים את האבן הזאת, או לבנות אותה. כל מיני מבנים ברמידות, מגליטים בפרו, כן. בפירמידות. פירמידות זה כזה דוגמה מובהקת, אבל בכל מקום כן. בעולם... יש מקום שנקרא Go Backly Tepi, בטורקיה. נכון, כשהיה כזה... אנשים אומרים, מה? אז אתה מבין? אז היו ציביל... אומרים שהיו ציוויליזציות קודמות, עם ידע אסור וכמו שאייל פה ציין... הם נחרבו, כנראה בגלל השליש הזה של הברירה. אחת הברירות הייתה להיחרב, או שלך תדע במה זה היה מעורב. אני רק אומר, לדעתי, ככל שאנחנו נתקדם, אנחנו נגלה עוד על העבר שהיינו פעם כן. עם יכולות ו וכל מיני תפיסות שלנו, הן, הן נורא מיושנות. כולל האיש הזה עם הזקן שאומר לנו נו נו נו, וכולל כן. uh, התפתחנו מהלטאה, אתה יודע, אני חושב שיש משהו אחר פשוט. אני חושב כן. שאנחנו... מכונה סופר מופלאה, ומישהו... מישהו אינדס... אני אומר, זה מה שנראה לי. מעניין. סופר, כאילו, ממש. אני לאחרונה, יש לי מערכת יחסים עם, עם אלוהים כזה, של כאילו, כמו שג'ורדן פיטרסון אומר, אני לא יודע אם אתה מכיר אותו. מכיר אותו, אבל אתה יודע, אני לא, לא מתמצא בכל הדברים ש... הוא אומר, אני לא מאמין באלוהים, אני מתנהג כאילו הוא קיים. כי כאילו זה עושה, זה בחירות יותר טובות בדרך. קודם כל זה משפט מעניין מאוד, ואני רק אומר, מהו אלוהים בשבילך? אתה מבין? זו השאלה. מה זה? למי אתה מתייחס שאתה, אתה מבין? האם זו ישות שהיא מחוץ לזמן ומקום, או שזה כן, היא כן בתוך ה... זהו, זה השאלה על הבורא. אז אני לא יכול להגיד שלום, אני פשוט לא יודע. כן. אבל כזה, יש לי סנס. ממש חזק, שמישהו הרבה יותר גדול והרבה לפנינו, הרבה לפנינו, אנחנו way back, כאילו, אני מדבר איתך, אז כאילו יש איזו הרגשה שיש פה איזו אלגוריתמיקה מאוד מסודרת, כאילו, ואין כאוס באיך שהעולם הזה, אנחנו הכאוס, כן? אנחנו עם הבחירה, אבל, אבל... כאילו, בסדר, אבל אתה יודע, אפשר באמת לדבר על זה שעות, כי אנחנו באמת לא יודעים, ואין לי מושג, אני אומר, זה הסנס, כאילו, הראשון. כן, אני חושב שזה כן... להתנהג uh, בעולם, uh, כאילו, אלוהים זה איזשהו דבר שתמיד, uh, uh, אתה יודע, איזשהו אבא שיפוטי בעתיד, זה הכל. בסך yeah. הכל מישהו שכאילו מסתכל עליך ויודע משהו. לגמרי, ואגב, גם אם אתה לא עכשיו לוקח, אומר, יש אלוהים והוא יעניש אותי, יש חוקים ביקום הזה, שאם אתה, נגיד, עשית משהו רע למישהו, זה יושב אצל, זה אצלך יושב, אתה לא צריך את הישות החיצונית. העולם <בדיוק> בנוי מסודר ככה, שזה כבר אצלך יושב, ואתה תעניש על עצמך וזה יאכל אותך. אז אתה, ומפה, אתה מבין שאוקיי, אז ככה העולם בנוי, אז לאו דווקא הוא עושה לך נו-נו-נו, אלא סתם אני אומר, זה באמת... עזוב, אנחנו לא יכולים, לא נצא מזה, אנחנו יכולים לדבר רק על זה שבע שעות. ממש, יש לי גם עוד אלף כיוונים עכשיו. לא, בדיוק הצצתי לשעון. נושא בעייתי להיכנס אליו, זה כמו לטעות בדרך לאשדוד. כן. אז אתה יודע שיש לך עוד 40 קילומטר עד שאתה תחזור פרסה. לגמרי. זה נורא. נורא. כן. אני רציתי, כאילו, נגיעה האחרונה בדבר הזה, לדבר על אפילו, כאילו, הפתעת אותי שאתה אמרת על אבולוציה, שאתה כאילו חושב שזה זה. לא, אני לא אמרתי, אני לא אומר, אני אומר, רציתי לשמוע האם אתה... לא נשמע מק... לי הגיוני. זהו, אתה ראית פעם איזשהו דוקומנטריה, ממש כזה, על, קופ... על שימפנזות, שזה כאילו הכי קרוב אלינו? כן. תקשיב, זה לא יאומן. אז זה כאילו כל כך ברור, כשאתה מסתכל על איך שמתנהגים, זה ברור, כאילו לפי הדאטה אנחנו 99.8%. אז 100. אני שואל אותך שאלה כזאת. עכשיו, אני לא אומר שאני אומר, זה בטוח ככה וזה בטוח ככה. אני שואל. יש הרבה מאוד, יש זרם מסוים של האנשים שאומרים שהיו פה כל מיני מדענים, מעשה בני האלוהים, אלה ששיחקו לנו ב-DNA וקיצרו את החיים שלנו מהזמנים שמטושל החי, אלף שנה, ומסע לכוכב רחוק אחר, מיושב, היה לוקח נגיד 60 או 80 שנה, אז קיצרו את החיים, קיצרו עם הטלומרס, כאילו שעכשיו דיוויד סינקלר וכל מיני מדענים כאלה מתחילים לגלות את זה, אז הם אומרים שלא, הם שיחקו לנו ב-DNA ואז היה מבול והעולם נחרב. לך תדע איזה כוחות חיצוניים וואי. עכשיו. עכשיו, אם הם יקיצרו לך את החיים, מה הבעיה לקחת ח... כמה חבר'ה ולהפוך אותם לקופים על ידי אותו משחק ב-DNA? אז או. יש כאלה שאומרים הפוך, או, אתה אומר, או, הם או, אומרים, או. זה לא שאתה נוצר, ממך יכול להיות שנוצרו כל מיני ז'אנרים וזנים של קופ... עכשיו, אתה אומר, בסדר. זה יכול להיות, וזה יכול להיות... עשית פעם פטריות? يعني, לא, לצערי לא. מה, כשאתה, אני עשיתי פטריות והבנתי אה, לגמרי, פתאום נפל לי. האסימון שאני קוף לחלוטין. ראיתי את זה. פשוט ראיתי שאני קוף שאכל פטריות ונדלק לו המוח, או שהוא <laughs> עשה משהו אחר, אבל פתאום הבנתי שאני חלק מהכל, ו... לא, זה שאתה חלק מהכל, זה, זה הד... נראה לי הדבר הראשון שכולם מדברים עליו כן, בנושא הזה. כן, בדיוק. אבל, אבל זה מבין. שאתה קוף, זה נראה לי עניין מאוד uh, כזה סובייקטיבי לך, לא? אגב, אם אתה חלק מהכל, אז אתה גם קוף, וגם לטאה, וגם... כן. <laughs> נכון, נכון. <laughs> <laughs> תרנגול, אז, כן. נראה, אז כולנו הכל. נכון, איפשהו. נכון. נכון. טוב, אז תעשה פטריות מאוד מומלטות. אני אס... ברגע שנרד מה... אני מקווה שזה לא נכנס לעריכה. לא, במדינות שבהן זה מותר, בפרו, איוואסקה. עשית? לא, אני אומר, אני צריך. צריך, כן. טוב, אז שנייה, אני רק אוודא. יש לנו כאילו עכשיו 29? יאללה, אז אתה אומר to wrap it up? האמת שאמרתי להם בשלוש וחצי, אבל בסדר, אני אחר טיפה, אין מה לעשות. אפשר שאלה אחרונה? בטח. כי כאילו אני פה, אתה מבין? אני יושב עם גיא מזיג. דה, אתה הבוס, אתה, אתה מה שאתה רוצה, תשאל. לא, תשאר. אני לא יכול שלא, כאילו, אתה מבין? יש לי כאלה, אני, אני הייתי באמת רוצה לדעת, כאילו, אני לא יודע אם יש דבר כזה כמו עצה, כאילו באמת ברמת איך להצליח, אתה מבין? במוזיקה. אה, אבל כן. אני חושב שיותר מה שהייתי רוצה לדייק את זה, זה במה להתמקד בשביל להגיע כאילו רחוק. אתה מבין? אני, אני... זה דווקא די קל. אני חושב שלהתמקד בלמצוא. את הדבר הזה שהוא רק שלך, הרבה, אומר, הרבה מדברים על זה. וכמו שזה נשמע קלישאתי, זה לא כל כך קל. זה לא קל להבין מה רק שלך. עד שאתה לא כזה מתגבש, כי בהתחלה, מה זה העניין שלך? לך <אח> היה <אח> להתחלה? לי <אח> היה מזל, באמת, היה לי מזל שפעלתי כזה הכי אינסטינקטיבית, אבל גם... אז זה מוזר להגיד, אבל אני לא יכול לקחת קרדיט על, על זה שנולדתי עם איזשהו... איזושהי הבנה הרמונית היסטרית, כאילו, הלוואי והייתי יכול להגיד, כן, למדתי באקדמיה, ולאחר שהבשלתי עם לימודיי, לא, אני ממש קיבלתי את זה כאיזה מתת, וכאילו, התחלתי ישר להבין עם זה דברים, אז... לא נעים לי בכלל, אתה יודע, זה כמו ש... זה כמו לשאול את רונלדיניו שדיברנו עליו. כן. איך להיות מחשף כל כך טוב עם הכדור, יותר כן. טוב ממסי, כי אני באמת חושב שהוא יותר טוב. אבל הוא פשוט מאוד מוכשר. אז אני אומר, אני קיבלתי את הדבר הזה ומשם התחלתי לעבוד. ואז הבנתי דרך הפידבקים, שזה גם דבר נורא חשוב, פידבקים מבחוץ, להבין מה רק שלך. למה כולם באים אליך עם הדבר הזה? כי מה יש אצלך שהוא זה? ואז לנסות להגדיל אותו ובעצם לשים עליו דגש ולשים עליו מרקר ולשים עליו... זכוכית מגדלת ולעבוד דרכו, שזאת תהיה הפריזמה שלך אל העולם והפילטר שבו העולם רואה אותך. כי ככה גם אתה יכול לתת את הערך הכי גדול. למה אתה פה אם אתה נשמע כמו ההוא, אתה מבין? תעשה את הדבר שלך. אבל אני אומר, זה נשמע כאילו קל, אבל זה באמת לא קל, זה מסע. להבין מה אתה ומי אתה ומה אתה נותן. אני חושב שבאמת, אם כל אחד יתמקד בזה, אז כאילו זה יהיה מדהים, כי, כי כל אחד יביא באמת את ה... כי לכל אחד יש, דיברנו על זה, כל אחד הוא ביטוי אחר, אז אם הצלחת להגיע לזה, יש לך סיכוי הרבה יותר טוב להצליח. ואתה אומר שהדרך להגיע לזה היא בהקשבה לתגובה של הקהל. הקשבה זה הדבר הכי, הכי, הכי בעל ערך שאי פעם חוויתי, כאילו, הקשבה. כולל גם, גם כשהייתי יושב ומקשיב למוזיקה. לא מדברים, לא מנגנים ממה ש... אתה יודע, גם, היו לי כל מיני חברים, איך הם מוציאים, הם מנגנים ממה שיר. מה אתה עושה? אתה... אתה לא שומע, אתה ממסך את מה, יש אינפורמציה, אתה לא מבין מה, אתה כאילו מנגן אז נשמע לי סבבה. מה נשמע לך סבבה, אתה מבין? הקשבה, לשתוק, רק לקבל, גם מהסביבה. ובאמת, זה הדבר הכי מלמד והכי מחכים והכי מאיר עיניים. כאילו, פשוט סתום את הפי רגע, תן לדברים לה להיאמר, תן להם לשקוע, תבין אותם, תנתח וזה. לאט-לאט אתה גם תהיה יותר טוב בזה. אבל זה לא קל לעשות, זה מה שאני אומר, זה לא קל, צריך להיות ממש כאילו, לרצות ממש כדי לבטל את הרצון הזה להשתתף, או פשוט להקשיב, הקשבה. זה באמת, זה עושר, הקשבה היא אושר, מדעיים. אז זהו, החכם למד. ממש, ממש. אתה לא תהיה חכם אם אתה כאילו... תעלה על הדברים, אתה פשוט... מדהים. טוב, תודה כיף. רבה. תודה רבה, דבר. דני, היה כיף, אושר גדול ממש. היה, באמת. זה מלך, זה כיף. טוב, אז תודה רבה לגיא מזיג, תודה רבה למי שהקשיב או צפה, ונתראה בפעמים הבאות. זה כיף.